טוב, מה אתה בוא חושב נעבור על, הלאה. על אחי, תקשיב, אסף שטיינמן, אתה יודע מה הסיפור שם? אסף שטיינמן. אני מסתכל, אני בדיוק קורא. אבל אוקיי, תמשיך, אתה יותר... תרביץ, תן לי... שטיינמן, סורי, שטיינמן. אוקיי, אז קראתי את זה בקטנה קצת, ובייסיקלי אסף שטיינמן נרצח, אוקיי, על ידי בן אדם אחד ועוד חברה שלו, מישהי. סיגלית, כן, לא מישהי, היא לא רצחה סיגלית. אותו. היא לא רצחה אותו. אה, היא לא רצחה אותו? לא, היא הייתה, היא סיוע לרצח. סיוע לרצח זה... כאילו, טכנית היא עזרה מאוד, מאוד מאוד עזרה. אוקיי. אבל היא לא הייתה עם היד על היד. בגלל זה הרשו אותה ברצח, כי כאילו, היא ידעה מה קורה, היא ידעה מה קרה, אבל היא הייתה כאילו, היא הייתה כאילו... רגע, זה, זה הילד הזה ש... שרתחו אותו סתם? וואי, כן. אני מכיר את הסיפור הזה. וואי, מאיפה שמעתי אותו? זה. אני מכיר מישהי שהכירה אותה. מה זאת אומרת? אני מכיר מישהי שהכירה את סיגלית הזאת. איך היא הכירה אותה? סתם, היה, הייתה איתה, הילדים היו באותו גן או משהו כזה. כן. אז כן, זה היה רצח שהיה לא מפוענח 4 שנים, וכאילו, כן, ואז חורב, בחור שקוראים לו חורב, רואי חורב, רצח אותו, כן, ו... והם לא הכירו אותו ממש, והם פשוט... כן, ואני שפשוט מצאו אותו והגברו. פשוט דקרו אותו. דקרו אותו, וזה מוזר, הם היו סטלנים, הם היו מריחואנה. וזה גם כן, מוציא ש... בכלל שם רע לכל צרכני המריחואנה. כן, שזה כאילו... לא יודע, חבר'ה, זה... בדרך כלל הרגשה של מריחואנה זה... זה תן לי לשבת איפה שהוא ותעזוב אותי בשקט. תן לי לשבת אפשר, תן לי ללכת לרקוד, כאילו לעשות משהו יצירתי, ולשחרר. אתה לא, אין לך רגשות צנאה עמוקים כשאתה בריחואן. אתה מאוד יצירתי ויצירתי ועצלן. לא, אתה... פרצת פה דלת פתוחה, מי שאמרה לי שהיא הכירה אותה, ואני לא זוכר מי אמרה לי את זה. הכיר אותה אישית, שנים... כאילו חברה. כן, העניין הוא שארבע שנים הם הסתובבו חופשי, אחי. 4 שנים? רגע, ומה עם החורב הזה? מה עם החורב הזה? הוא עדיין בכלא. בכלא, אחי. אה, אוקיי. טוב, בסדר. הוא קיבל את מה שמגיע לו. כי הוא בכלא. בכל מקרה, היא כבר, אחי, היא כבר 20 ומשהו שנה בכלא. כבר. לא, לא 20 ומשהו. היא 19 שנה בכלא. משהו כזה, זה קרה ב-2002. אז היא כבר הרבה מאוד זמן בכלא. ואני רוצה לדייק בפרטים, אז אני לא רוצה, אני לא בטוח שזה 2002 שנייה. אבל היא הרבה זמן בכלא, והיא עברה 2/3, ואין, לא היה בעיה, לא, זה ב-96. כן, ואז לקח 4 שנים, היא נכנסה לכלא ב-2001. נכנסה לכלא 2001, התלוננו, ואז היא קרה. אז זה היה בחורשת אוסישקין, אתה יודע איפה זה חורשת אוסישקין? לא. זה בהוד השרון. חורשת אוסישקין זה בהוד השרון? הגבול כפר סבא בהוד השרון, חורשת אוסישקין. אני חושב, יש מצב, העיפו אותה כבר ובנו שם, בנו את הכביש או משהו כזה. יכול להיות. אה, אוקיי, זה די קרוב לבית שלי. אני יודע. כן, כן. סבבה, אז... אז כן, אז הם הרגו את הסחבק שם, דקרו אותו. אה, רעב. היה רעב. רוצה לאכול תקירה. בכל מקרה, נכנסה לכלא ב-2001, אנחנו היום ב-2021, 20 שנה אחר כך, היא רוצה לשחרר להשתחרר, 20 שנה אחר כך. היא הייתה בת 17, או נכנסה לכלא בת 22, היום היא בת 42, רוצה ללכת הביתה. אה...
כאילו היא הביעה חרטה, לא היה לה ועוד משמעת בכלא, ואומרים יאללה לשחרר אותה, אבל המשפחה שלו אומרים לא לשחרר אותה. המשפחה שלה? מסוכן. המשפחה שלו, של אסף. אומרים לא לשחרר אותה. 20 שנה אחר כך. באמת, באמת מסוכן, אחי. אבל we never know. אמרו שהיא עברה תהליך שיקום מאוד אינטנסיבי. היא אמרה שהיא מאוד מתחרטת על מה שקרה, והדבר הזה, והדבר היא לא יכולה לגרום